איך להחליף מיתרים בגיטרה אקוסטית? יש לנו גיטרה שכבר הורדנו לה את המיתרים. חייב לשחרר את המיתרים בכדי להוציא את הפינים שמחזיקים את הגולה בקצה כל מיתר. בלי לשחרר את המיתר לא נוכל למשוך את הגולה הזאת החוצה, מכיוון שהגולה מפעילה לחץ על הפין. בכל מנואלה בסיסית בדרך כלל יש איזה מגרעת שאיתה אפשר למשוך את הפינים לאחר ששחררנו את המיתרים. או באמצעות קאטר עם שני השיניים אפשר גם כן לשלוף אותם החוצה בעדינות. לכל פין כזה יש איזושהי מגרעת שבה הגולה של המיתר אמורה להתאפס, וככה הוא ננעל עליו. מכניסים קצה של המיתר עם הגולה לתוך הגשר, ואת הפין מיד לאחריו בצורה כזאת. אותו דבר נעשה גם עם המיתר השני. בגיטרה אקוסטית אפשר להכניס ככה את כל 6 המיתרים. אחרי שתפסנו את כל 6 המיתרים, אפשר לעבור לצד של הראש של הגיטרה ופשוט להתחיל לסובב אותם, כל אחד במפתח הכיוון המתאים לו. ניקח את המיתר השישי, הבאס הראשון שקרוב אלינו, משחילים קצה אחד, משאירים מרווח שיהיה לנו לגלגל. 3-4 ליפופים בגיטרה אקוסטית זה מספיק, אין צורך להשתמש בכל המיתר וליצור איזשהו סבך עמוס של מיתר מלופף אחד על השני. מחזיקים את המיתר בצורה כזאת כלפי הראש, נותנים לו טיפה מתח ומתחילים לסובב בצורה כזאת שהסיבובים מתחילים מלמטה ועולים כלפי מעלה. בעצם אנחנו מקבלים מיתר שתפוס טוב, צורה נקייה ואסתטית, ולא סבך שמגולגל אחד על השני. הבא, מפעילים לחץ עם האצבע, מתחילים לסובב, ובצורה כזאת הוא מתחיל להתלפף מלמטה כלפי מעלה.
כמובן מכוונים את הגיטרה, וזהו, הגיטרה מוכנה לנגינה.